ילדים עם פיגור שכלי, ילדים בתסמונת דאון, ילד צמח דיבר בשיטה הזאת. אתה יוצר קשר ישר עם נשמתו של הילד הזה, הוא מדבר איתך בצורה מדהימה. נותנים להם ספר, הם מדפדפים בספר, ואחרי זה תשאל אותם מה כתוב בעמוד כך וכך, הם אומרים לך. רוב אלה שבאים בצורה הזאת אומרים שהם באים על לשון הרע. כיוון שהם היו פגומים בעניין הזה, הם באים גם פגומים באיברים האלה של הדיבור וכו'. יש גם סוג ילדים כאלה שמעשה הנשמות שנמצאות בפנים, הם נשמות של צדיקים, שבאים על פגם אחד או שניים. ידוע שהחזון איש זכר צדיק וקדוש לברכה היה קם מפני ילדים כאלה. מה המצוות שצריך לעשות כדי לקרב את המשיח? צריכים כולם לשמור על לשוננו. האם היית בבית דין של בעלה? תשובה כן. מה ראית שם? מי הדיינים בבית דין של בעלה? דבר החשוב ביותר, לשמור על הכוח הטוב והרע של הדיבור. בודקים כל אדם ביכולת שלו עם מילי תפקידו. וכשיוצא לסערות מהמטפחת, הילד הזה רץ אליה להכניס לה את הסערות. באחד מן הרעיונות שעשו לילד אוטיסט אחד, הוא אמר שהוא בא לעולם לתיקון בגלל לשון הרע אחד.